אני עושה קטע 2 של אני, צפון העיר, ויאללה, מתחילים. רציתי להגיד שאם אתם רוצים שאני אעלה לכם את שמש, או לפעמים נמאס, או חיוך, אז תגידו לי, כאילו, אבל רק שתדעו שכאילו אני שרה שם וזה, אם אתם רוצים לראות אותי שרה את זה. וזהו, יאללה, בוא נתחיל. דברי! אף פעם לא פספסת זאתי. התוכנית שלי. לא. 50,000 דולר וילדה מקסימה. ילדה מקסימה. 50,000 דולר! מה שאני הייתי עושה עם 50,000 דולר! אני שונאת את הילדה הזאת! ממש כאילו היא הייתה בת שלי. תראי, זה פה. סליחה גברתי. דפקנו בדלת למטה, לא היה אף אחד. את הגברת שמנהלת פה את בית היתומות הזה? כן. רב, אני כל כך דואגת. אולי קרה לה משהו. הכל יהיה בסדר, נמצא אותה כאן ביישוב תהיה שלנו. גברתי, מה אתה רוצה? תראי, באמת היו לנו נסיבות איומות בזמנו, היינו חייבים לנדוד מכאן צפונה לקנדה, ונאלצנו להשאיר גם תינוקת. מחוץ לדלת הכניסה. הבת הקטנה שלנו, אני. אמי? אתם ההורים של אמי? כן, בבקשה לינה תגידי לי שהיא בסדר. רגע אחד, זה לא יכול להיות. רגע אחד. לא, זה לא זאת, לא זאת. אתם ההורים של אמי? רגע, תסבירי לי עוד פעם מאיפה באתם. הגענו מחווה קטנה בקנדה, עם המון תרנגולות, תרנגולות קטנות. וברווזים. ברווזים. ואווזים. טוב, חייבת לפגוש את האווזים. כן, תרנגול אחד קטן, בשם רוסטר. מה? עובדים עלייך עבודים. רוסטר, אני לא יודעת אם זה אותך חיים. אנחנו נסתדר אותך, גם את פה בכנסת. נרוויח לנו איזה 50,000. 50,000, תקשיב, אני מכיר איזה בחור אחד מהכלא. הוא יודע לסדר ולזייף תעודת לידה או כל מסמך אחר שנצטרך, אבל אנחנו צריכים את העזרה שלך אחותי. תספרי לנו כמה פרטים על אמי שיעזרו לנו ככה למכור את הסיפור. ברור, אני יכולה לעזור לכם המון. אבל מה יצא לי מזה? פלה. שליש מהסכום. חצי.